טוב שזרקו את הדוסים האלה מקניון רמת אביב. אתה יודע, איזה חוצפה יש להם. לבוא אלינו, אלינו, כן? ולהתחיל להציע לאנשים להניח תפילין. מה זה? מה זה, בני ברק? נכון שיש את הנציגים של הסלולרי וכל זה, אבל טלפון זה מוצר צריכה. זה משהו שנהנים ממנו, משתמשים בו. גם המוכרים אדיבים שואלים אותי, מי אני? איפה אני בא? מה אני צריך? יחס אישי. זה לא כמו האלה. נכון, יש גם את האלה עם המוצרי עם המלח, אז מה? זה משהו כיפי, מפנק. גם שם יש יחס אישי. מה שמך? מאיפה אתה בארץ? האם שמעת על המוצרים שלנו? הדוסים האלה זה, תניח תפילין, תניח תפילין. הם לא שואלים אותי מי אני, מאיפה אני בא. הם מזכירים לי את זה. זה מעצבן.